מה האמיתי לא הבנתי? מה האמת לא הבנתי? מה זה הראשון? נגיד האינטואיציה שלי? לא תחתר אותם. מה לא? אחד, הייתי מאושפז בגיל 8, על זה שניסיתי להתאבד. או שנכנס לי כזה ברזל לעין, והיה לי 90% להיות עיוור, וניצלתי. הראשון. זה אמת, או שהשני זה שקר? הראשון זה אמת. השני אמת. השני נשמע... איך? השני נשמע... הראשון, מה? איך... איך נשמע... איך נשמע... איך נשמע... השני אמת. בגיל 8, יותר הגיוני שייכנס לברזליים. נו, גיל 8, למה שהוא נסה להתאבד? יותר הגיוני שנכנס לברזליים. זה לא הגיוני. רגע, מה האמת? איך זה הגיוני? קוראים לי ליאור מפרדס חנה. נולדתי בארץ. אנחנו שלושה אחים. אח שלי לומד פה גם, בכיתה י"א. אף אחד לא הכיר אותי פה ובהתחלה, והיה לי... כאילו, כולם חשבו שמאוד קל לי להתחבר לאחרים, אבל היה לי בהתחלה מאוד קשה, ואני ברחתי ולא ידעתי מה לעשות. האמת זה שנכנסתי כזה ברזל לעין והייתי בבית חולים בניתוח. למצב כזה? מה זה שקר? נשמע לכם, היה כזה ברזל. נכנסתי לניתוח והיה לי 90% שהייתי עיוור. מה? כן. אתה לא עיוור. לא. לא. טוב, מה? האחד, שכשהייתי קטנה טבעתי בכל תובני, ההורים שלי הוציאו אותי. השני זה שנדרסה לי כלבה שאהבתי מול העיניים. היא טבעה בכל תובני. היא טבעה בכל תובני. היא לא. היא טבעה, טבעה. אני אומר שנדרסה לה כלבה, בדיוק. גם אני. נדרסה לה כלבה, מה? מה? כן, שתיים. לא, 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 לא. כן. אחד. נו, מה התשובה? השני זה הנכון. לא בשעה אחרי נדרסה. הכלבה שלי נדרסה לי מול העיניים. נו, אז צדקתי, מה אתם רוצים? הייתי בת 12, זאת הייתה הכלבה שהכי אהבתי. ולא יודעת. חזרתי מבית ספר, אז ראיתי אותה רצה. ניסיתי לעצור אותה, אבל היא... לא הקשיבה לי. קוראים לי ניקול. התחלתי לרקוד בכיתה ב' אחרי שאני הייתי בהתאמנות אמנותית. ואז בהתחלה התחלתי ללמוד לרקוד לבד כי היינו משפחה חד-הורית ולא היה כסף לחוגים וזה. אז למדתי מהאינטרנט ורקדתי. כשהגעתי לכאן הייתי בחוג ברינג דנס והיפ-הופ, והשנה פתחתי חוג מחול והיפ-הופ בעצמי, ואני מלמדת את הבנות. זה עושה לי ממש טוב, הריקוד פורק את כל הכעסים והלחצים שיש עליי. ויש הרבה כאלה. אוקיי, משפט ראשון. עשו עליי חרם בילדות במשך שבוע ולא שמתי לב לזה. כאילו התעל... אוקיי? ומשפט שני, אני הולכת לאקס פקטור. השקר זה שהיא הולכת לאקס פקטור. אני לא מכיר. מי מסכים איתו? היא לא סתם שאלה מי מסכים איתה. נכון. השקר זה שאני הולכת לאקס פקטור. כן? התבטל. הוא התבטל? כן. איזה רע. נכון, אני גם אומרת, הוא לא לוקח את הכל. לא, אני לא יכולה לצאת. למה התבטל? כי אמא שלי אין לו זמן לקחת אותי. אני אסיע אותך, מה זה לך זמן? אני צריכה לבוא עם אמא שלי. כל הזמן, כל אדישן כאילו?
אמא שלי גם לא הייתה בית. ואני צריכה גם שאבא שלי, כאילו... אבא שלי לא פה. איפה אבא שלך? בחול. זה היה קושי כי... כי אמא כל הזמן עבדה, ולא תמיד היה לה זמן בשבילנו. כאילו, ראו שאני אוהבת אותה ממש, ואני יודעת שהיא אוהבת אותנו, ולא תמיד היה לה זמן להראות את זה. זה היה חסר, כי כשהיא לא הייתה בבית, אני שמרתי על האחיות שלי, וזהו, אני הרגשתי כאילו, אני אמא מחליפה. שצריכה לדאוג לכל. בגלל זה אני יודעת עכשיו לעשות כביסה, לשטוף כלים. הכל. כל מה שצריך לעשות אני יודעת כבר. אז כשהייתי ביסודי עשיתי חרם על מישהו, או שכשהייתי דווקא די קטן, רצחו שתי אנשים ליד הבית שלי, ובגלל זה פחד לצאת מהבית שבוע. האמת זה שרצחו. רצחו זה קריאת יער. דניאל, תקשיבו. הוא עשה חרם. אני אגיד לך למה זה לא נכון. הוא עשה חרם. כי דניאל טוב לב יותר מדי. בחיים אתה לא תעשה חרם על מישהו. המשפט הראשון זה ש... ניסיתי לנסוע בסקייטבורד. והתחלתי ועשיתי הכל באותו יום. ומשפט השני... ואז הלכת לתחרות. זה ש... הגעתי לפני חצי שנה לפה. וגמרו לנו את כל המזוודות שהגענו, ולא ידענו מה לעשות. האם היא הגיעה לפני חצי שנה, והיא באה לפה גם לפני חצי שנה? אז מה, מה, זה אומר שגנבו לה גם את המזוודות? לא, אבל היא באה לפה באמצע השנה. גנבו לה את כל המזוודות, היא אמרה. אבל מה, אבל זה חצי שנה, מה, היא לא יכולה לקנות את מזוודה, מה קרה? קונים לי לוס. עליתי שנה סבב, ארגנטינה. כי בארגנטינה זה קשה שם. כאילו, החיים שם זה קשה. אין עבודה שם, נגיד ככה, אין עבודה בארגנטינה. אז אני אמרתי להם שאני לא רוצה שיהיה לי כאילו חיים לא טוב. משפט ראשון זה שידיד שלי שנה שעברה טבע ומת בים והייתי בדיכאון חודש. זה לא נכון. והוא היה בן 16, או שנסחפתי בים בכנרת, כאילו כי הרי אני באה מטבריה, אז הייתי בכנרת ואז נסחפתי שם. ואז אופנוע ים הציל אותי מהלב של הים שלך. היא נסחפה בים ואופנוע ים בלאצי. אני אומרת גם השני. גם אני אומרת את השני. אני אומר השני, אבל אם זה הראשון, אני בעלב. זה הראשון. השני אמת. זה הראשון. אוקיי, רגע, בואו אני אגיד לכם. האמת זה שהילד שלי מת שנה שעברה, והייתי חודש בדיכאון. והוא היה בן 16 שהוא נפטר. רגע, הוא מת מהטביעה? כן, אני גם לא. קוראים לי אורפס חביב, אני באה מטבריה ואני בת 15. באתי לאלון יצחק כי אני רוצה להרגיש את העצמאות שלי ואת כל האחריות וכל הדברים שיש כאן, כי אני מרגישה כאן גם אחרת, אני מרגישה שאני מתפתחת פה לאט לאט. החלום שלי היה מכיתה א' עד שנה שעברה להיות עורכת דין. גם התחפשתי לזה בכיתה ד', ואז ראש העיר והסגנית שלו באו ודיברו איתי והכל. ועכשיו, כשהתבגרתי, אז זה קצת השתנה. ועכשיו אני רוצה להיות או פסיכולוגית, או מישהי שעוזרת לילדים שהם במצוקה. מה שהכי רציתי מתי שהייתי בארגנטינה, שהיה להיות פה, בישראל. עם... סבתא ו... ודוד שלי, שלא ראיתי אותם הרבה זמן. זה מה שהכי רציתי. זה היה החלום הכי גדול שלי, להיות פה. לרקוד זה חלום מאוד גדול עכשיו. זה... להיות רקדנית זה מילה גדולה מדי ליכולות שלי כרגע, אבל להיות רקדנית מקצועית או כוריאוגרפית יכול להיות מופלם. אני... נהנית שאני פה עם ה... אני... 24/7 עם החברות שלי. ואם אני מרגישה לבד או משהו כזה, הם כל הזמן איתי. כשהייתי בבית לא כל כך היה מי שיקשיב לי או שיעזור לי. לא הייתי מקבלת את העזרה שמגיע לי, או את היחס, נגיד. ופה יש לי למי לפנות. אם היה ילד אחר שהיה כאילו אני, והיו אומרים לי לתת לו טיפים כאילו,
אז הייתי אומר לו פשוט תמצא את החברים האמיתיים האלה ותהיה איתם ואל תיכנס למקומות שאתה לא רוצה להיכנס אליהם ולקבוצות האלה שבסוף תמיד ירדו עליך. תמצא את המקום הטוב שלך ותמצא אותו מהר. Out.